ברכה והצלחה בכל, שתמשיך להצטיין בלימודים ולהיות חבר מקסים. אוהב מאוד, אלון. אורי, מזל טוב, הרבה אושר, הצלחה, שיהיה לך חיים טובים, הרבה בלונים, נשיקות מגל. אורי, אני מאחל לך ליום הולדת מזל טוב, בריאות, אושר, שתמיד תצליח במה שאתה רוצה, עד 120, מזל טוב. אורי, מזל טוב, שיהיה לך המון בריאות, אושר והצלחה, שתהיה בריא עד 120, ושתמיד יהיה לך חברים, מלירי. מזל טוב, אורי, שיהיה לך הרבה מתנות, שיהיה לך רק את כל מה שתרצה עד 120, שיהיה לך הרבה חברים, ושתחגוג את היום הולדת הזאת כמו שצריך. אורי, חבר טוב, שתהיה בריא, ושיהיה לך הרבה חברים, ושאלוהים יברך אותך, שתמשיך להיות עם לב זהב. מזל טוב. מזל טוב, אורי, הולדת שמח, שתזכה לבריאות ואושר, יהיה לך מלא חברים בעוגות, והלוואי שתהיה איתי בשנה הבאה ביחד. אוהב אותך. מזל טוב עד 120, מאחל איתו. אורי, מזל טוב, שיהיה לך הרבה מתנות ובלונים וחברים, שתצליח בלימודים, שיהיה לך פרנסה ואמונה, ושתהיה בריא כל החיים שלך. אמן. זהו. מזל טוב, אורי, עד 120 שנה, המון בריאות, אושר, שמחה, שתמשיך להיות כמו שאתה, חבר טוב, ושכל משאלותיך יתגשמו, שיקיפו אותך חברים. מזל טוב. אורי, מזל טוב, אושר, בריאות והצלחה, שתצליח בלימודים, כל מה שאתה רוצה להתגשם. אוהב אותך, אתה חבר טוב, כולך עם לב זהב, ושתצליח בלימודים. אני יודעת שיש מלאכים בעולם מחכים לי בדרך, לא צריך למהר, הכל יסתדר, זה יבוא עם הזמן, יש דברים חשובים